היי אלירן, נגנבנו על הברכה שרשמת לאהובתך לכבוד יום האהבה, ולכן החלטנו לפנק אותך ברגע בלתי נשכח מתנת קוקה קולה. 2, 3, 4. אני מגיש את הפוסט הזה ליקרה לי מכולן, את מרגש אותי בכל תנועה, בכל מבט קטן. כשאני חוזר הביתה עייף מהעבודה, אכנס ואתאהב בך מחדש יפהפייה. השיער היפה, הפנים הרכות והאור המדהים שלך, אהבת אורה לא נעים, כל כך אוהב אותך. לא משנה מה יקרה, לא תאכזבי, נוטלה את כלבה. אבל אתה הכלבה שלי. יס.